אתה יכול לשבור גם את כל הבית עלינו, תגיד מה אתה רוצה. אתם לא נורמליים. מי אתה? מי אתם ומה אתם רוצים? סליחה, מה אתם רוצים? תעודות זהות. מה אתם רוצים? יש תפילו על המקום, תתארגנו, תעזבו את המקום. אתה יכול להגיד את זה לפני ש... סליחה, יש פה ילדים ישנים. אוקיי. אמרתי לך את זה לפני שאמרתי עכשיו, אני שובר. לא, אתה לא אמרת לי כלום. בסדר, לא מעניין אותי עכשיו. אתה לא אמרת לי כלום והכל מכולם. הלאה, להתארגן עכשיו. עכשיו, ברגע זה. תצא מהבית שנייה. אין. אתם נבנת שאתם נכנסים לבית פרטי. יקירתי, את מפנה עכשיו. קח את הילדים, תתארגנו חם, ואתם מתפנים פה ברגע זה. מה זה הדבר שיש לך בעיה? צלי, תעזגר את המפתיע. אנחנו מה שאין לו, אז אתה דבר מי אני. יש, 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 שיש לי בן שלא עונה. לא, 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 שיש לי, עונה, עונה מהילדים. יאיר, תעזור לה, היא תתכסה בין הסלעים. תעזור, תתן לה. מה העניין? ארוך השם יום יום. אני
קרה? בדיוק ירד מים, פרצו לבתים, מה? לא, הם באו, בדלת, לקחו את הפלאפונים ואמרו לאנשים לצאת החוץ. עם הילדים? גם עם הילדים הקטנים לא נתנו אפשרות להיכנס לרכבים? לא שום דבר, לא לרכבים ולא, כאילו נמצאת בקור המקפיא הזה עם התינוקות הקטנים בגיל שנה ובגיל 4 חודשים. למה אתה מרביץ לו? תרביצו להם! אתם לא עזיקים! להרביץ אבל חזק! פושע נגד האנושות! אנחנו יהודים, להרביץ לנו חזק! אנחנו יהודים, להרביץ לנו חזק! במיוחד הערבים פה! בפוגרומים שעשו בכל המקומות! פוגרום על היהודים! חזק, חזק! עם העלות, עם המגינים! פוגרום על היהודים! מצאיר דבר של מישהו! מה זה? אין תוריד את היד שלך ממני. זכותי לא מוצלם, חבר'ה, אני לא מבין מה זה. אתה לא זז מפה. לא זז, אני רוצה לרוץ עליהם אותם, מה זה? אני רוצה, אני רוצה לרוץ עליהם אותם, מה זה? אני רוצה לרוץ עליהם אותם, אתה מבין? זהו? יצאתם? איפה אתה? איפה אתה?